כל דעה היא לגיטימית. האם התורה, היהדות, דוגלת באמת אחת? זו השאלה השלישית על העימות ומבחן האמת. שאלות שעושקות את בני הנוער, גם הירי שמיים, עקב זליגת הספקות האלה מהמערב. אם כן, האם יש רק אמת אחת, או יש, או כל אחד והאמת שלו? איש באמונתו יחיה. תשובה, זה מחלוקת בין ריבונו של עולם והנחש. ריבונו של עולם אמר לא לאכול מן העץ הזה. זה עברית ברורה. לא לאכול. ואם תאכלו, תמותו. אין עונשים, אלא אם כן מזהירים. תמיד צריך עונש ואזהרה. אם יש אזהרה, איסור, בלי עונש, אדם יכול לטעון, לא ידעתי, זה עונש, והייתי חוטא. ואם יש עונש בלי אזהרה, אדם יכול לטעון, בסדר. אם אין איסור, רק עונש, אני מוכן לקבל את העונש. אם אתה מתחתן עם האישה הזאת, אתה חייב מלכות. כן, בשביל עיני היפות, אני מוכן פעמיים מלכות. לא, אסור. אז אם הקדוש ברוך הוא אמר לו, אסור, ואתה תהיה בגלל זה בן תמותה. במקום לחיות לעולם, אתה תהיה בן תמותה. אז איך יכול להיות מה טען הנחש? הנחש אמר לו פשוט, אתם תהיו כאלוהים, יודע טוב ורע. יש אלוהים, יש אלוהים. מה, רק האלוהים הוא אלוהים? גם אתם אלוהים. איפה כתוב שרק אלוהים הוא אלוהים? לא כתוב. אתם תהיו כאלוהים יודעי טוב ורע. כלומר, אתם יודעים מה טוב ומה רע. אתם מחליטים מה טוב ומה רע. זה הפירוש של הרמב״ם במורה נבוכים, חלק א', פרק א'. וגם הוא מביא את זה בשמונה פרקים, וגם מביא את זה בהלכות תשובה, וגם הביא את זה כמובן באריכות במורה נבוכים. שם הוא מסביר כל מעשה בראשית מבריאת העולם על כל העניינים. והיה כאחד ממנו לדעת טוב ורע. מה פירוש אחד ממנו? מי זה ממנו? מי זה אנחנו? לא, אומר התרגום. והיה כאחד פסיק ממנו לדעת טוב ורע. הימנה למינדה בן תבלביש. הוא יהיה כמו אחד. עד עכשיו היה השם אחד ושמו אחד. והשם אחד ושמו אחד, הוא מחליט מה טוב ומה רע. הוא האחד. עכשיו הוא יהיה כמו האחד. זאת אומרת, זה כבר לא אחד ואין שני. יש אחד ואין שני. ממנו. ממנו. להחליט מה טוב ומה רע. כלומר, חטא אדם הראשון, הוא לקח לעצמו את אמות המידה של הטוב ורע. גם כשהקדוש ברוך הוא מחליט מה טוב ומה רע, יש מלחמת היצר, יש יצר רע, יש יצר טוב, קשה להתגבר על יצר רע ולעשות רק טוב. אבל אם האדם הוא מחליט מה טוב ומה רע, נו, ברור שהוא משוחד. מה שהיצר מושך, הוא יגיד זה טוב. מה שהיצר דוחה, הוא יגיד זה רע.
בזה הוא מסבך את כל המאבק הפנימי, המוסרי, עד אין ספור. אם כן, אתם תהיו כאלוהים, יודעי טוב ורע. קוראים לזה, גם רבינו חיים מוולוז'ין, בספר נפש החיים, שער א', פרק ו', בהגעה ארוכה מאוד, מבאר את זה, שזה חטא אדם הראשון. קוראים לזה בפילוסופיה, הומניזם. לא הומניזם במובן, צריך להיות הומני, צריך להיות בן אדם, צריך להיות עושות טובות לאנשים. ודאי, הומניזם הכוונה שהאדם, יומן, אדם, הוא בעל הבית והוא מחליט מה טוב ומה רע. לפעמים הוא אפילו מחליט מאלוהים. לא אדם בצלם אלוהים, אלוהים בצלם האדם. כלומר, האלוהים חייב להתנהג בצורה כזאת. זהו. אבל כתוב בתורה אחרת. אז אנחנו מצטערים מאוד. לא הבנתם מה שכתוב בתורה, או צריך למחוק מה שכתוב בתורה, או זה פעם היה. פעם היה ככה, עכשיו כבר לא, כי האלוהים חייב להיות מזמנו, חייב להיות רלוונטי. אנחנו קובעים איך הוא האלוהים. אותי אתם קובעים. זה נקרא הומניזם. אבל לא ענינו לשאלה, איך הנחש הצליח לרמות בדבר כזה? מה, לחשוב שהם אלוהים? אדם חושב שהוא אלוהים? למה לא? וכי קיסר רומא לא חשב שהוא אלוהים? הוא לא חשב. וכי פרעה לא חשב שהוא אלוהים? הוא חשב שהוא אלוהים. לכן הוא התחתן רק עם אחותו. כי אם הוא אלוהים, גם אחותו אלוהים. מה, הוא יתחתן עם בן אדם? מה? זה ביזיון. זה כמו מרוקאי מתחתן עם טוניסאי. טוב, מרוקאי טוניסאי יותר גרוע. אבל מה זאת אומרת, הוא יתחתן? אז הוא רק יכול להתחתן עם אחותו. אחותך היא, זה. הקיצור, הוא חשב שהוא אלוהים. יואש בן שבעה, יואש במולכו. כי הרגו את כל בית המלוכה, עתליה, הרגה את כל בית המלוכה, חוץ מיואש, שהכהן הגדול הכביא אותו בבית המקדש, והוא גדל בבית המקדש, והכהן הגדול היה אבא שלו, היה מחנך שלו, מורה שלו, הכל שלו, והוא יצא צדיק מופלא. אבל הוא נפל, ובסוף הוא חשב שהוא אלוהים. והתלמידים שלו, במקום לומר לו, אמרו, כן. ואנחנו לא מבינים. איך אפשר להתבלבל ולחשוב שהוא אלוהים? נכון. אז גם, אדם וחווה, הם חשבו שהם אלוהים בעניין הזה, שהם מחליטים מה טוב ומה רע. לא שהם אלוהים במובן שבראו את השמיים ואת הארץ, מה זה הם אלוהים? אבל איך אפשר לרמות? זה חז"ל אומרים לנו, שהנחש, מישהו רכב על הנחש, הנחש לא היה לבד, מישהו רכב על הנחש, ומי שרכב על הנחש זה היצר הרע. היצר הרע הוא מלאך המוות, הוא השטן, הוא היצר הרע, השטן רכב על הנחש. ומי שדיבר זה לא הנחש, זה השטן. נחש לא יודע לדבר. השטן דיבר. ומה השטן צריך נחש? והנחש הזה, אומרים חז"ל, היה גדול כמו גמל. אנקונדה.
נחש 5 מטר, לא יודע. הוא היה, או גם בועה, זה נחש ארוך. הנחש הזה היה גדול כמו גמל. והשטן רכב על הגמל. ומה השטן צריך לרכוב על גמל? ואומר את המדרש, והקדוש ברוך הוא צוחק על הגמל ועל רוחבו. ברוך השם. אנחנו לא כל כך. מה זה עוזר לנו? אבל מה זה הגמל? אומר הרמב״ם במורה נבוכים, הגמל זה הדמיון. השטן, בלי עזרת הדמיון, הוא לא יכול לעשות כלום. אבל הוא רוכב על הדמיון. אומר לבן אדם, זה בסדר, אתה אלוהים, אין בעיה, לאכול מזה, אין בעיה. פעם זה היה ככה, היום זה אחרת, הזמנים משתנים, וכולו וכולו. מלא דמיונות, דמיונות חולניים. הדמיון, אומר הרמב״ם, האויב הגדול של השכל. כמובן, יש גם דמיון של נביאים, ויד נביאים אדמה. ודאי, אבל הנביא לפני שיש לו דמיון, יש לו שכל. אין נבואה שורה אל החכם עשיר גיבור וענב. ורוח הקודש שורה על הנביא, על השכל ועל הדמיון, לא רק על הדמיון. הדמיון זה חורבן של המין האנושי. הדמיון מצורף לשכל, אוי, בסדר, מדמיין איך לברור חשמל, לצור חשמל, לעשות פלסטיק, כל מיני דברים. מדמיין מה אפשר לומר לחולה כדי לעודד אותו, אבל בצירוף לשכל. אבל היצר הרע, הוא רוכב על הדמיון. המין האנושי חיים חיי דמיון. וזה עולה מאוד ביוקר. יום אחד, היטלר, הוא אמר, צ'כוסלובקיה, חלק זה שלי, חלק שלזן, כי יש שם, סילזיה, יש שם 300,000 גרמנים. זה שלי. אבל זה של צ'כוסלובקיה. אז עשו ועידה בינלאומית. הגרמנים הארורים, האיטלקים שעזרו להם להיות ארורים, האנגלים הפחדנים, והצרפתים שעזרו להם לפחד. הצ'כוסלובקים לא באו, הם נוגעים בדבר, והחליטו לתת את זה להיטלר. אחרת יהיה מלחמה כמו מלחמת העולם הראשונה, שנהרגו, לא זוכר, 10 מיליון, 14 מיליון אנשים, אני אתן לו את זה, וגמרנו. אמרו הצ'כוסלובקים. אבל אם אנחנו נותנים להם את זה, אנחנו פורצים את הגנת הגבולות. היו גבולות כאלה שמורים למדינה הזאת. אף אחד לא יכול לפרוץ, גם לנשק טוב, הצ'כיה מפורסם. אמרו להם הגרמנים, אבל לא צריך גבולות בני הגנה, למה? דומקופ יהיה טיפש, הרי יש שלום. אי, נכון שכחו, יש שלום, לא צריך גבולות. אחרי כמה חודשים, הגרמנים חדרו לצ'כוסלובקיה, כמו סכין במרגרינה בקיץ, וכבשו כל צ'כוסלובקיה. דמיונות, דמיונו שהם ניתנו להיטלר. הוא חזר, צ'מברליין, ראש ממשלת אנגליה, ירד מן המטוס עם הסכם השלום. I bring you peace. אני מביא לכם שלום. אמר צ'רצ'יל, you bring a piece of paper. משחק מילים, חתיכת נייר. אחר כך, הגרמנים כבשו עוד משהו. אמרו, טוב, נו, שיכבשו. אז יש שלום. אז הם יכבשו, קיבלו נזיפה, נו, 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 אבל לא אמרו להם כלום. לקחו עוד משהו, עוד משהו. כל פעם אמרו, נו, כדאי בשביל השלום, כדאי בשביל השלום. והנימוק הזה גבר.
אם ויתרנו כל כך הרבה, אז נוותר עוד קצת. כל פעם הרי ויתרו כל כך הרבה. עד שהתחילו להפגיז את אנגליה וזה. כבר היה די מאוחר. דמיינו. ופעם דמיינו שאם נגרש את היהודים מגוש קטיף ונקים שם איזה משהו, יש לנו. דמיינו. אני הלכתי מקום למקום, אמרתי, תביאו לי שלושה נימוקים שזה יביא שלום. תן צ'אנס לשלום. אבל תסביר לי! אתה נגד השלום. אני לא נגד השלום, תסביר לי איך זה יביא שלום. מדמיינים. אז זה יכול להביא חורבן. כמובן, חורבן גוש קטיף, זה לא כמו השואה. אבל מי שהוא היה בגוש קטיף והוא התגרש, חלק מהם בשבילה, זה ממש היה כמו שואה. שואה פרטית, אישית, משפחתית. דמיינו. לכן, היצר הרע, כלומר, הוא השטן, הוא היצר הרע, הוא מלאך המוות. כי אם אין חטא וזה, בחיים לעולם, לא צריך מוות. הם רוכבים על הדמיון. הרמב״ם, קטע מותק הלמין, קטע מדברים, חולה דמיון, חולה דמיון. כל, כמו שהשכל לא ישקר, הדמיון לא ישקר. מה זה הדמיון לא ישקר? לא, מה, מה זה, הוא נחמד. אם כן, מה זאת אומרת? אדם הוא מחליט מה טוב ומה רע. אז הרמב״ם אומר, מישהו שאל אותו, איך זה יכול להיות וידעתם בין טוב ורע? אז קודם הוא לא ידע בין טוב ורע, עכשיו הוא יודע בין טוב ורע. אז זה מדרגה יותר גבוהה לדעת בין טוב ורע. לא, קודם הייתה הבחנה בין אמת ושקר. הרע זה שקר, הטוב זה אמת. אחר כך טוב ורע, חברתי, הוא קורא לזה מפורסמות, אנחנו קוראים לזה מוסכמות. מוסכמות, חברתיות, מה טוב ומה רע. לפני זה, אמת ושקר. לעשות רע, זה כמו לקפוץ, כדי לחסוך זמן, מדרגות, ישר לקפוץ מהמרפסת. אסור. יש הרבה איסורים בתורה. לא, לא, לא. זה שקר. כמו שהרמב"ן מביא דוגמה. כמו ישים ידו לתוך האש, תשרוף את היד. כלומר, הרע הוא שקר מוחלט. הבל, הבלים, לא היה, לא נברא. וטוב, הוא האמת. עכשיו לא. גם הטוב וגם הרע הם אמת. אבל זה מקובל, זה לא מקובל. מקובל על ידי החברה, מקובל על ידי מערכת החוקים, מקובל על פי כל אחד ואחד. ומי שרוצה, מקבל. זה חטא אדם הראשון. אמרו, מליצה. חטא אדם הראשון הוא החטא הראשון של כל אדם. שהוא מחליט לבד מה טוב ומה רע. ולא מבין שזה אמת ושקר. גם אורות הקודש גרר ג' בראש דבר הוא נוגע בזה. ההכרה בין האמת ושקר לבין הטוב והרע מוסכם על ידי אנשים וכו'. לכן, אני לא מדבר פה על מדעים. בוודאי שבמדע הכל מלא ספקות. כל מה שאומרים במדע זה השערות. בלועזית, היפותזה. על ידי ההשערה הזאת, אנחנו מסבירים את התופעות. ואם זה כבר לא מסביר, נביא השערה אחרת. עוד פרס נובל, מה אתה רוצה? מתקדמים מהשערה להשערה, יותר טובה, יותר טובה, יותר טובה. המדע זה השערות. המדע אינו בטוח. המדע בנוי על הוכחות. ומי אומר שההוכחה שלך טובה? ומי אומר שהנתונים שאתה בונה עליהם הם כל הנתונים? אולי יש נתונים שאתה לא יודע? אולי יגלו משהו ויפיל את התיאוריה? לכן, אתה לא יכול לומר שתיאוריה אמת, אתה רק יכול לומר שהיא שקר.
כמו שאומר הפילוסוף של המדע, קארל פופר, אז יש תיאוריה, מוכיחים שהיא שקר. טוב, אז יש פחות שקרים, פחות, פחות. מורידים, מורידים, מורידים. אבל מה שיש, אתה לא יכול להיות בטוח שזה נכון. בינתיים זה פועל, שקויח, תודה רבה. בינתיים יש לי טייפ, יש לי טלפון, יש לי משקפיים, יש לי שעון וכולו. אז המדע הוא השערה. נקודה, תשובה של הרב קוק, דעת כהן, לגבי מציצה בברית מילה. כתוב הגמרא, מועל חייב למצוץ, גם בשבת. ואם הוא לא מוצא, כי זה פיקוח נפש, ואם הוא לא מוצץ, מפטרים אותו. אבל המדע אומר שלא צריך. הוא אומר רב קוק, אז מה אם המדע אומר? המדע לא יודע את הכל. יש לו השערות. אז הוא, המדע הוא ספק. אז אם הוא ספק, אז אתה לא יכול לסמוך על הרופא. מדי אני סומך על הרופא? הרופא אומר לי, קח את התרופה הזאת, אם לא תמות. בטוח שאני אמות או ספק? ספק. אז מה אתה מחליט? תביא תרופה. הרי מחללים שבת גם על ספק. גם על ספק רחוק מחללים שבת. הרופא אומר, בוא, סע לבית החולים. ואם לא יסע, אתה עלול למות. מה הסיכוי? 1%. אז אתה נוסע כן או לא? אני נוסע, ודאי. אבל המדע הוא יותר בטוח מ1%. אבל מחללים שבת גם על ספק. אבל הוא לא בטוח, המדע. אין טענות, מה אתה רוצה ממנו? הוא עושה כמיטב יכולתו. משתפר, בודק את עצמו כל הזמן, כל הזמן. אבל התורה זה לא ככה. בזה הקדוש ברוך הוא לא סומך עלינו. הוא אומר לנו, זה כן, זה לא. למה הוא לא סומך עלינו? למה הוא לא סומך עלינו? תראה מה מדע. ובמדע לא אמרנו שטויות. אבל בזה אי אפשר לומר שטויות. זה לא אותו דבר מדע ותורה. מדע זה הכרת המציאות. מהר"ל בנתיבות עולם, נתיב התורה י"ד. תורה זה לא הכרת המציאות, אלא איך צריכה להיות המציאות. מהר"ל, תפארת ישראל, פרק ט"ו או ט"ז, למה צריך תורה מן השמיים? מה, אתה לא סומך על אנשים שישברו את הראש לבד? לא, אני לא סומך על אנשים שישברו את הראש לבד. תראה, אומר המהר"ל, גאון הגאונים של הפילוסופיה העולמית, הפילוסוף אפלטון, הוא כתב דברים מגעילים. הוא כתב שצריך ניסויים קבוצתיים. לא להתרתן אחת על אחת. זה קטן. זה מצומצם, זה אגואיסטי. קבוצה עם קבוצה. כל הנגרים עם נשות הנגרים. כל עורכי הדין עם עורכי הדין. זה מטורף לגמרי. מגעיל, מטורף, משוגע. איך הוא אומר דברים כאלה? והוא גם מנמק. ככה, אם כולם מתחתנים עם כולם, אתה לא יודע מי אבא שלך. אז אתה מכבד את כל הגברים. אתה גם לא יודע מי אח שלך. אז אתה אוהב כל אדם. אתה גם לא יודע מי אמא שלך. כי ברגע שאתה נולד, שמים אותך בבית ילדים, ומגדלים כל הילדים יחד. אז אתה לא יודע מי אמא שלך. אז אתה מקיים. כיבודיו, כיבודיהם, אהבת הבריות, איזה רעיון גאוני. אתה רואה, אומר המהר"ל, הגאון הזה, איזה שטויות הוא אומר. זה לא רק שטויות, מלוכלך, מגעיל. אז אתה לא יכול לסמוך על האדם. אז ריבונו של עולם נתן תורה, לאדם הראשון עוד לא תורה, 7 מצוות לנוער. 31 מצוות בני נוער, אחר כך יחיב, בשביל עם ישראל עם קדושו. אתה לא יכול למצוא לבד, אתה לא יכול לטעות. והדמיון מטעה. השוחד יעבר עיני חכמים, ויסלף דברי צדיקים. אדם הוא מגייס לעצמו סברות כדי להצדיק מה שמתחשק לו. לכן, בוודאי, שיש אמת אחת, נתן לנו תורת אמת. אלא מה הבעיה? יכול להיות שזה אמת, אבל זה לא נעים. וחיי עולם נטע בתוכנו.
אתה טועה. התורה היא גם אמת, היא גם חיים. היא גם חובה עליונה מוחלטת, וגם העונג הכי גדול שיכול להיות בעולם. אמרו תלמידי אפיקורוס היווני, אפיקור, אפיקוירס, האדם עלי אדמות, מטרתו, ליהנות, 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 ליהנות. אמרו הסטואים שחלקו עליהם, האדם זה למלא חובתו, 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 חובתו. כמובן, אפיקור אומר לא אכפת לי שתמלא חובתך, אם אתה נהנה, תעשה חובתך. אבל אין, זה עיקר ליהנות. גם הסטואים, אם אתה נהנה, בבקשה, תהנה, אבל למלא חובתך. בא רבינו הגדול הרמח"ל, ומה חובתו של האדם בעולמו להתענג? אתה יודע שבלבלת אותנו לגמרי? חובה להתענג. עם מי אתה? איך אתה? נכון, הוא צודק. זה חובה, זה אמת, אלוקית, מוחלטת, ויחד עם זה, זה העונג הכי גדול שיש בעולם. זה עונג. ללמוד גמרא, זה חובה, וזה עונג. איזה עונג. העונג לפעמים כל כך גדול ששוכחים שזה חובה. אז בשביל זה באים הראשונים והאחרונים ומסבכים שלך קצת פחות עונג, שתזכור שזה חובה. לא כמו זה שכל תוספות נעים למד למד, תוספות לא נעים גזר עם מספריים שם בגניזה. אמר לו חכם אחד, ומה עם התוספות בצד השני? אוי לרשע ואוי לשכנו. אבל לא, לא, לא כך. זה גם חובה, זה גם עונג. ברכת כהנים, אשר קידשנו במצוותיו, קידשנו מקדושתו של אהרון, וציוונו, זה ציווי, זה חובה, באהבה. אז הכהן יש לו חובה לברך, אבל הוא עושה את זה באהבה, הוא נהנה. לא רואים כי הוא שם טלית, אז הוא נהנה, הוא שמח. אין סתירה, זה הטענה של הרפורמים, ניאולוגים, מודרניים. התורה היא נגד החיים. לא נכון. נתנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. אשר נתנו תורת אמת, וחיי עולם נטע בתוכנו. כן. גם תורת אמת, וגם תורת חיים. טוב, עד כאן שאלה זאת.